שלום, אני אמנון. היום אני הולך לתת לכם מסבר על אחד הדברים הכי מיוחדים בוולטפיש, בבית אשיקורפ, אחד מהכי שימושיים והכי נפוצים בהם, שזה Dynamic Secrets. קודם כל, מה זה Secret? זה יכול להיות סיסמה, טוקן, מפתחות הצפנה, או כל דבר כזה שאנחנו רוצים לשמור בסוד. וולט מאפשרת לנו לשמור את הסודות האלה במערכת מרכזית, כך שאנחנו מונעים התפזרות של הסודות האלה ואובדן שליטה עליהם. רק האנשים שאנחנו רוצים, או אנשים כמובן האפליקציה שאנחנו רוצים שידעו את הסודות, ידעו את הסודות בהתאם לפוליסי שאנחנו מגדירים. שלא כמו הסודות הרגילים, שזה בעצם יכול להיות סתם key value, או מפתח הצפנה, או דברים כאלה, סודות דינמיים מיוצרים ברגע שאנחנו בעצם רוצים לגשת לדבר המאובטח. On demand. הם לא קיימים עד שאנחנו בעצם מבקשים לקרוא אותם, כך שאין סיכון שמישהו יצליח לגנוב אותם, או שקליינט אחר ישתמש באותם secret. הדוגמה הכי טובה לכך זה בעצם גישה לדאטאבייס. אני יכול ליצור גישה לדאטאבייס בצורה דינמית. מה וולט בעצם יעשה? הוא ייצור יוזר לדאטאבייס עם ההרשאות ופוליסי שמוגדרות מראש, וייתן אותם למי שמורשה לקבל אותם. וככה בעצם אנחנו יכולים לצמצם את הזמן שהסוד הזה קיים, או הגישה לדאטאבייס קיימת בדוגמה הזאת, ולצמצם את הסיכונים. זה בגדול על Dynamic Secrets. שמח שנהנתם.